אדם שהגיע להבנה מה זה הבנה? נגמרו לו שאלות, לא, הוא חקר, שנים, מסתכל, התבודד, עבר דתות, דתות. לא, אין לו יותר שאלות, הוא ממשיך את המשחק כאן עלי אדמות, כל עוד הוא בגוף, בגוף, תודה ממשיכה וכן. האם אתה מסביר את זה כשלמות? איך אתה מסביר את זה? שלמות, יש המשך, יש... כי מבחינת אותו אדם שהגיע להבנה הזו, אין שאלה יותר. אין לו שאלות יותר, אין לו לאן להתקדם, יש לו את החיים, את המשחק. את החיים ואת המוות. איך אתה... אז אני רק אסביר את השאלה, אחדד אותה. השאלה היא, זה מה קורה אחרי שאין יותר שאלות? זאת אומרת, בנאדם אומר, אני אין לי יותר שום שאלה על שום דבר. מה קורה הלאה? כאילו מה, האם זה באמת השלמות שלא לך שאלה על שום דבר? זאת בעצם השאלה. ו... אז קודם כל נתחיל מהסוף, השלמות, התכלית הסופית, האמת יש בזה הרבה דרגות. הדרגה הכי גבוהה זה שיהיה לבן אדם שאלות. בן אדם שהוא בלי שאלות, החיים שלו בעייתיים. הוא רק באין שאלה. צריך שיהיה לך שאלות, מה אין לך שום שאלה? מה, החיים משעמים רצח שאין לך שום שאלה? צריך שיהיה לך שאלות? למה ככה? למה ככה? צריך שאלות. שאלות זה מעניין. כי השלמות, ואחר כך נתחיל לצמצם את זה, כי השלמות זה גם שאלות וגם תשובות. גם יש שאלה וגם אין שאלה. ואם בן אדם אומר אין לי יותר שום שאלה, זה לא בשלמות, כי בשלמות צריך גם שאלה שאלה וגם שלא יהיה שאלה, לדוגמה. זה דבר אחד. אבל זה הדבר הגדול ביותר שבן אדם יכול להשיג אותו, הכי גדול שהוא יכול להשיג, זה שיהיה לו רשימת שאלות אינסופית, שתהיה לו רשימת שאלות אינסופית, ושאף על פי כן לא תהיה לו שום שאלה על שום דבר. זאת אומרת, אם רק יהיה לו שום שאלה, הוא עדיין לא יבין שום דבר. הוא צריך להגיע למצב שבו תהיה לו רשימת שאלות אינסופית במקביל לזה שאין לו שאלה. מה זאת אומרת רשימת שאלות אינסופית? שהוא יהיה במרכאות האדם הטיפש ביותר בעולם, שכל דבר יהיה לו עליו שאלה. כל דבר, למה זה ככה? ולמה זה ככה? כל דבר ברמה אינסופית. ואז יש לו גם את היש שאלה וגם את האין שאלה. ואני רוצה לתת כיוון. העניין הוא, יש פה עוד איזה משהו שצריך להבין אותו. בוא נצמצם את זה לרגע. בוא נניח שהשלמות זה להגיע למצב שאין שאלה בכלל. זאת אומרת, עכשיו אמרתי שהשלמות זה להגיע למצב שגם יש לך אינסוף שאלות וגם אין לך שום שאלה בכלל. אם אתה רק באחד מהם, אתה לא בשלמות. אבל עכשיו בוא נעשה את זה יותר פשוט. בוא נניח שהשלמות זה להגיע למצב שבו אין לך יותר שום שאלה ולא צריך שיהיה לך שאלות. מספיק שאין לך יותר שאלות וסיימת. עכשיו, יש פה שני מצבים של אין יותר שאלות. מצב אחד של אין יותר שאלות, זה כאשר יש לך תשובות לכל השאלות. ואת אם יש לך תשובות לכל השאלות, זה נקרא שאין יותר שאלות. כל שאלה, מה לעשות? ככה. זה, אין לי בחירה. מה יהוד? אין יהוד. תשובה. אז בן אדם אומר, אני אין לי יותר שום שאלה? שום שאלה. אבל מצד האמת, מי שיש לו תשובות לשאלות, זה לא אומר שאין לו שאלות. זה אומר שיש לו שאלות, יש לו תשובות. הוא מתכוון להגיד שאין לו שאלות פתוחות. שבן אדם אומר אין לי שום שאלה, מה שהוא מתכוון להגיד זה אין לי שום שאלה שאין לי עליה תשובה. זה לא שאין לו שום שאלה, שאלה קיימת. הוא עדיין יש לו, טוב, מה אני צריך? לא, אתה לא צריך. טוב, מה התכלית? לא, אין תכלית. טוב, מה זה? הכל טוב. זאת אומרת, הוא עדיין יש לו את השאלה ויש לו את התשובה. הדרגה הגבוהה ביותר של האין שאלה, שמעליה כמובן יש את הדרגה של היש ואין שאלה בבת אחת, מה שאמרתי קודם, אבל הדרגה הגבוהה ביותר של האין שאלה, זה לא מצב שיש לך תשובות לכל השאלות. זה לא מה שאמרת. לא מה שאמרת. אני אומר לחדד את העניין. אין, שבן אדם אומר אין לי שום שאלה, זה אמור, הוא אמור לחוות היעדר שאלה. איך אתה יכול לחוות היעדר שאלה? כאשר אתה חווה היעדר נפרדות. מה זאת אומרת חווה היעדר נפרדות? אם בן אדם, מה זה שאלה? שאלה פירושו שיש כמה אפשרויות. אפשרות אחת כזאת, אפשרות אחת כזאת. ואז אדם שואל, מה האמת? ככה או ככה? זה נקרא בעצם שאלה. עכשיו, מתי לא קיימת שאלה? כשיש רק אפשרות אחת. עכשיו, נגיד שבן אדם לדוגמה שואל, האם יש תכלית לבריאה או אין תכלית לבריאה? האם יש לי בחירה או אין לי בחירה? הוא שואל שאלה.
עכשיו, ממה נובעת השאלה? מכך שהוא יכול בראש שלו לדמיין שיש לו בחירה, יכול בראש שלו לדמיין שאין לו בחירה, ואז הוא שואל, יש לי או אין לי? אבל אין שאלה, פירושו, כשאין אצלך הבדל בין יש לאין, כשאין אצלך הבדל בין אם אתה קיים ללא קיים, כשאין אצלך הבדל בין יש בחירה לאין בחירה. זאת אומרת, אם הבן אדם בחוויה האישית שלו חווה אחדות, זאת אומרת שהוא באמת לא מבדיל בין בחירה לאין בחירה, לא מבדיל בין יש לאין, אבל זה אמור להיות בדרגה הגבוהה ביותר, שמה אני צריך להגיע למצב שמבחינתו יש ואין זה אותו דבר. מוחלט, יש ואין, זה כאילו שני הפכים הכי גדולים. שיש ואין זה יראה על אותו דבר. אם אתה בדרגה שהיש ואין אצלך הם אחד, רק אז אין לך שאלה. לא שיש לך תשובה. כאשר היש והאין מתאחדים, כאשר כל הקצוות מתאחדים, כאשר בן אדם מבין שהכל אחד, אין לו תשובות לשאלות, אין לו שאלות בכלל. ועוד פעם, ואני אסביר, אם בן אדם חווה את השאלה ונותן לעצמו תשובה, אז הוא עוד לא הגיע לאין שלה, ואני אחדד יותר מזה. בן אדם ששואל את עצמו מה האמת, ואומר לעצמו הכל אחד, זה גם אומר שיש לו תשובות לשאלות. בן אדם, עוד פעם אני אחזור על זה, בן אדם ששואל את עצמו לדוגמה, יש לי בחירה או אין לי בחירה, ואז הוא אומר לעצמו, אתה יודע, זה בכלל אחד. זה עדיין אומר שיש לו שאלה ותשובה. כי בתכלית הסופית, בן אדם אמור להבין בכלל שאין הבדל בין אחדות לנפרדות. ואם אין הבדל בין אחדות לנפרדות, לא שייך להגיד שאלה שהתשובה עליה תהיה אחדות. זאת אומרת, אם אדם יש לו עדיין התלבטות והתשובה שלו, תקשיב, זה אחד, זה טוב, אז עדיין יש לו שאלה ותשובה. ואדם בסוף התהליך צריך להגיע למצב שהוא לא יהיה לו שכל בכלל. זאת אומרת, אם יש לך שכל, אם יש לך כושר שיפוט, שאתה מסוגל להבדיל בין אחד לשתיים, יש לך שתי ידיים, יד אחת, אם אתה מסוגל לזהות את ההבדלים ביניהם, אתה עדיין לא... עדיין יש לך שאלות. אם אתה חווה את הלפני ואחרי של הזמן, אם אתה חווה את מרחב המקום, אתה עדיין בשאלות. אם אתה חווה אני ולא אני, שאתה אומר אני, ואתה אומר הדבר הזה, ואתה אומר אני, אתה מרגיש שינוי בתחושה, אתה עדיין בשאלות. שאתה אומר ימינה ושמאלה, אם אתה חווה את ההבדלים, אתה עדיין בשאלות. זאת אומרת אין שאלה, זה לא הכוונה כשיש תשובה. הכוונה כשאתה אין לך שכל. אין לך שכל, זה לא שיש לך... אין לי שאלה כי אני מבין בשכל שלי שכל אחד. לא, אם אתה מבין שכל אחד אתה עדיין בנפרדות. כי אתה עדיין מפריד בין האחדות לבין הנפרדות. כשאין לך שכל בכלל, אז אתה בעצם גם לא מבדיל בין אחדות לנפרדות. ואז במילה אתה לא יכול לשאול שום שאלה, כי אין לך שכל. אם אין שכל, אין שאלה. ואחרי שהאדם מגיע לדרגה הזאת, אז אחר כך התודעה שלו מתפתחת עוד, ואז בעצם הוא עכשיו חווה שאלות. ואיך זה יכול להיות? עד כאן הכל הובן העניין לגבי הנושא של מה זה נקרא אין שאלה? שאין שאלה פירושו? לא מצב שיש לך תשובות, לא מצב שאתה שואל שאלה ואתה אומר, טוב, זה הכל אחד, זה התשובה. מצב שבו אתה באמת אין לך שאלה, אתה לא מבין בכלל. אתה לא מסוגל להבין את השאלה, אתה לא מבין מה השאלה, לא מבין את זה. כי אתה לא מבדיל אפילו בין אחדות לנפרדות. כאילו, אם האחדות היא התירוץ שלך, אז עדיין בעצם יש לך שאלה ותשובה. אדם צריך להגיע למצב שהוא לא מבין את השאלה ולא מבין את התשובה. כי מבחינתו כשהוא אומר אחדות הוא אומר נפרדות, כשהוא אומר נפרדות הוא אומר אחדות, שזה קשה להכיל את זה בשכל, אבל... ואז במקרה כזה אין לך יותר שאלה. עד כאן זה הובן, כי אחר כך אני רוצה להסביר איך עכשיו מגיעים לדרגה גבוהה יותר, שבו גם יש לך שאלות וגם אין לך שאלות בו זמנית. בבקשה, תמשיך. זה הובן? עכשיו בוא נתקדם. עכשיו, איך בן אדם בעצם יכול להגיע לדרגה גבוהה יותר שבה גם יש לו אין סוף שאלות וגם אין לו שום שאלה בכלל ועוד בו זמנית, שזה כמובן השלמות שהוא מחובר גם וגם בשני הפכים, איך זה יכול להיות? אז הדרך להגיע לזה היא על ידי שמבינים מה הדרך להגיע למצב של אין שום שאלה. וכשאני אומר אין שום שאלה, עוד פעם, אני לא מתכוון שיש לך תשובה, מתכוון להגיד שאין לך שאלה. ואם יש לך תשובה שהכל אחד, זה עדיין יש לך שאלה. אתה צריך להגיע למצב שלא לך שאלה ותשובה. ואיך בן אדם יכול להגיע לדבר הזה? על ידי שהוא שואל שאלות. מי שרוצה להגיע למצב שבו לא תהיה לו יותר שום שאלה בשום נושא בעולם, שהוא יחווה את האין שאלה, את האין ספק, כי צריך להבין, בן אדם שחווה אין שאלה הוא בעצם חווה אין טוב ורע, כי... מה נובע הסבל של האדם? שהוא, יש לו שאלה, רגע, זה טוב או זה טוב? זה רע או זה טוב? מה טוב לי? מה רע יותר? מה טוב פחות? יש לו שאלה.
אבל בן אדם יכול להגיע לנקודה שבה לא יהיה יותר שום שאלה בשום נושא בעולם, לחוות הרמוניה מוחלטת, שלמות מוחלטת. ואיך בן אדם יכול להגיע לזה? על ידי שהוא שואל שאלות. איזה שאלות? לשאול כל שאלה. כל שאלה תתקבל בברכה. בן אדם צריך לשאול שאלות, כמה שיותר שאלות, וכל המרבה הרי זה משובח. במקומו שאומרים, במה נשתנה הלילה הזה שיש 4 שאלות, תשאל 4 טריליון שאלות. חפש שאלות כל השנה, תשאל שאלות. על כל דבר ודבר, בכל הרגע תשאל שאלות. מה השאלה הכי שכיחה שאפשר לשאול אותה תמיד, שהיא אף פעם לא נגמרת? איזה שאלה תמיד אפשר לשאול אותה בכל רגע? למה המציאות כרגע כפי מה שהיא? לדוגמה, מה הסיבה שכרגע המציאות היא כפי מה שהיא? מה הסיבה? למה דווקא ככה ולא אחרת? מה הסיבה? למה התהליך הזה הוא ככה? למה המציאות היא ככה ולא אחרת? בכל מקרה, בינם שואל הרבה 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 שאלות. אחרי שהוא שואל הרבה שאלות, אז הוא מגיע לשאלת כל השאלות. מה זאת אומרת הוא מגיע לשאלת כל השאלות? מי שישאל מספיק פעמים שאלות, בסופו של דבר הוא יגיע לשאלה הראשונה של כל השאלות. בשאלה הראשונה של כל השאלות, זה בעצם אומר שהאדם יהיה מסוגל בשכל שלו להבין דבר מסוים, ובו זמנית בשכל שלו להבין את ההפך של הדבר הזה. ואת האדם בו זמנית ישאל המון שאלות, ואז הוא גם יגיע למסקנה X וגם יגיע למסקנה של ההפך שלה. ובמוחלטות, הוא יהיה מסוגל להוכיח ככה ומסוגל להוכיח הפוך. זאת אומרת, הוא בעצם מגיע לשאלת כל השאלות. פעם, צריך להתבונן בזה. בוא נגיד, ניקח את דוגמת השאלה, האם יש לבן אדם בחירה חופשית או לא, לדוגמה. מי שיחקור את השאלה הזאת לעומק, בסופו של התהליך הוא יגיע לאפשרות להוכיח שיש ואפשרות להוכיח שאין. ולכל סיבה שיש, הוא יהיה מסוגל לפרוך אותה, וכל סיבה שאין, יהיה מסוגל לפרוך אותה. וככה זה על כל דבר בעולם. נגיד, אדם שואל, האם אני קיים? האם העולם קיים? האם יש תכלית? האם אין תכלית? כל שאלה. מי שיחקור את זה לעומק, בסופו של דבר הוא יהיה מסוגל להוכיח דבר והיפוכו. הוא יהיה מסוגל להוכיח שיש תכלית, והוא יהיה מסוגל להוכיח שאין תכלית. ורק אם הוא ישאל מספיק שאלות, הוא יגיע בעצם לקצה של השאלות שזה הדבר והיפוכו. ואחרי שהאדם מגיע לשאלה הראשונה, שהוא בעצם מסוגל להוכיח דבר מסוים, ולהוכיח את ההפך שלו, אז בעצם הוא מצא את התשובה. כי התשובה לכל השאלות היא השאלה של כל השאלות. זאת אומרת, השאלה של כל השאלות, המהות שלה, זה החיבור של ההפכים. בן אדם בשכל שלו חווה חיבור של ההפכים. הוא מקבל סחרחורת, הוא משתגע מהדבר הזה. הוא לא מסוגל להבין איך יכול להיות. גם אפשר להוכיח שיש וגם אפשר להוכיח שאין. ושניהם נכונים. והדבר הזה מחרפן לבן אדם את כל החשיבה שלו, כי הבן אדם לא רגיל לכזה דבר, הוא רגיל תמיד שיש ואין זה שניים שונים. וכשבן אדם שואל ושואל ושואל וכל מיני שואל ומנסה לשאול וממציא שאלות, תמציא שאלות, בין מי שאין לו שאלות, פשוט שיקח את הדברים שיש לו עליהם תשובות ושישאל את השאלות עוד פעם ושיחזור על התשובה. ושכל דבר ישאל, ולמה זאת התשובה? ולמה זה לא תשובה אחרת? ואולי תשובה אחרת? ומי מה ככה? ולמה מצאו אותי ככה? נגיד בן אדם לדוגמה שואל את עצמו. זה בעצם השאלות הן סוג של כמו מזון כזה של התפתחות של השכל. של השכל, שבעצם מתי שאתה מבין, שאתה מוכיח את שתי הדברים, את התשובה ואת היפוכה, אז בעצם את הדבר ואת ההיפוכה. את הדבר ואת היפוכה, אתה מבין שבעצם תמיד הכל אחד. זה בעצם התשובה, בדיוק. זאת אומרת, עכשיו, בוא נגיד, ניקח לדוגמה, נגיד בינם ששואל שאלה, האם יש לי בחירה חופשית? אז הוא חושב, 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 הגיע למסקנה שאין לו בחירה חופשית. עכשיו, מה עוד צריך לשאול? צריך לשאול, רגע, כאילו זה לא נגמר פה. עכשיו תשאל, רגע, ולמה אין לי בחירה חופשית? מה אתה מסתפק בכך שהגעת למסקנה שאין? בוא נגיד, בינם הגיע למסקנה שיש לו בחירה חופשית. עכשיו, האם יש לי בחירה חופשית? חשב, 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 יש לי. טוב, עכשיו עדיין יש פה שאלה, אבל למה יש לך? אם יש לך, למה יש לך? ואם אין לך, למה אין לך? ואם יש סיבה למציאות, למה יש סיבה? ואם אין סיבה, למה אין סיבה? לא משנה. תמשיך לשאול, עד פחד, תשאל. אם הגעת למסקנה שהעולם נוצר מעצמו, תשאל למה הוא נוצר מעצמו. אם הגעת למסקנה שהוא לא נוצר מעצמו, תשאל למה הוא לא נוצר מעצמו. כי הרי כל דבר שבן אדם מגיע לאיזה מסקנה, תמיד יכול להיות ש... תמיד מבחינת הפוטנציאל, יכול להיות גם הפוך. כמו שהגעת למסקנה שאין לך בחירה, או שיש לך, אתה יכול מצד המציאות, הייתה יכולה להיות גם מציאות הפוכה. בן אדם צריך לשאול ולנסות להבין מה הסיבה שהמציאות היא כך ולא ההפך, לשאול ולשאול ולשאול. מי שישאל מספיק פעמים, בסופו של דבר הוא יראה שההפכים מתחברים, ואז הוא בעצם יחווה את שאלת כל השאלות, שזה החיבור של ההפכים, ואז
אם הוא ינסה, ומה בן אדם צריך לעשות שהוא מגיע לשאלה, למבוי סתום, ולא מצליח למצוא תשובה לשאלה, הוא צריך להיכנס עוד יותר עמוק. כי אם הגעת לקיר, והקיר מבוי סתום, עכשיו תחפור עוד יותר פנימה. ואם תעמיק ותעמיק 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 בשאלה, בסופו של דבר בן אדם, קיר והקיר מבוי סתום, עכשיו תחפור עוד יותר פנימה. ואם תעמיק ותעמיק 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 בשאלה, בסופו של דבר בן אדם מבין, השכל שלו מתהפך לגמרי, השאלה הופכת עצמו בכלל לתשובה. השאלה, האם יש תכלית, האם אין תכלית, איך יכול להיות שיש, אפשר להוכיח שאין, ואיך יכול להיות שאין, אפשר להוכיח שיש, זה בכלל התשובה, זה לא שאלה. זה בכלל התשובה, התשובה היא שיש ואין, זה אותו דבר, זה בכלל התשובה, זה לא שאלה. כי, והיום בדיוק חשבתי על הנושא הזה, שיש הרבה גורים במרכאות, שהם, שמדברים איתם כזה, אז הם תמיד כאילו, מדברים על זה שלא לכל שאלה יש תשובה. זאת אומרת, הם חווים את האין תשובה לכל שאלה. וזה אומר שהם לא הגיעו לקצה. כי בקצה הסופי, השאלה היא בכלל תשובה. זאת אומרת, אם בן אדם אומר שלא לכל שאלה יש תשובה, זה אומר שהוא לא הגיע לקצה. כי בקצה, אם אתה תתעמק באותה שאלה שאין לך תשובה, בסוף השאלה תתהפך לך בכלל לתשובה. זאת אומרת, אתה לא תחיה עם שאלה, אתה בכלל תחיה עם תשובה. אתה בכלל את כל המציאות אתה תחווה אחרת בזכות השאלה. אם תשאל מספיק עמוק, אתה בסוף תגיע בשכל שלך לאין שכל. אתה קודם אמרת שהשאלות הן המנגנון של ההתפתחות של השכל. אבל מצד שני, השאלות הן גם המנגנון של ההשמדה העצמית של השכל. יש דבר אחד בעולם שכל החכמים לא מסוגלים לעשות אותו. מה? להפסיק להשתמש בשכל. איך בן אדם יכול להפסיק להשתמש בשכל? כל הסבל של האדם זה בגלל שיש לו שכל. איך? אתה לא יכול, אין שכל, אין דאגות. אם באמת אין לך שכל, אין לך שום דאגה. למה יש לך דאגה? כי אתה אומר, זה טוב, זה רע. אני, את זה אני רוצה, את זה אני לא רוצה. אבל אם אין לך שום שכל, אתה לא יכול לסבול. אבל כל החכמים בעולם לא יכולים להיפטר מהשכל של עצמם. זאת אומרת, אני לדוגמה, כפי שכבר אמרתי, ששואלים אותי מה התעודה שלך, אני אומר, התעודה שלי זה האיש הטיפש ביותר בעולם. ואז אני מוסיף לאדם שמולי, אני אומר לו, אבל אתה עם כל החוכמה שלך לא יכול לטיפש כמוני. כאילו, קח את כל החוכמה שלך, נראה אותך הופך להיות טיפש, אתה לא יכול. ומה בעצם יכול לעזור לאדם לנטרל את השכל שלו לגמרי? השימוש בשכל. זאת אומרת, אם תשתמש בשכל שלך עד לקצה שלו, זה המנגנון ההשמדה העצמית של השכל. זאת אומרת, מצד אחד זה מפתח את השכל, אבל מצד שני זה מפתח אותו לרמה כזאת שזה מנטרל אותו. זה מביא אותו לקצה, ללימית, לרמה הכי גבוהה של השכל, ואז השכל נעלם. ואז השכל מגיע לקצה שלו, ואז הוא כביכול נעלם. זה כמו החמצות והצנות. אני חושב, אתה נהיה פתאום הכי חכם בעולם, אז אתה מגיע לרמה שזהו, ואז אתה הופך להיות הכי טיפש. נכון. שזה אחד אצלך. עכשיו אתה בשתי פרספקטיבות, כי שניהם נכונים. בכל מקרה, כשבן אדם שואל ושואל ושואל שאלות, זאת אומרת, מי שרוצה לגרום לשכל שלו להפסיק לעבוד, מי שרוצה לזרוק את השכל לגמרי, מה שהוא צריך לעשות זה לקחת את השכל ולה... אולי היא חובה את זה. אה? אולי היא חובה את זה. אנחנו לא מדברים פרסונלי, זה לא משנה עכשיו. לא, אולי כאילו... בסדר, בסדר. כן, אולי כאילו... אולי. אולי. אני רק רוצה לחדד את העניין. באיזשהו שלב גם כן, אתה יודע, שאלות, ברגע שאתה מגיע למקום הזה שאתה הופך להיות גם הבן אדם הכי חכם בעולם וגם הכי טיפש בעולם, והשכל שלך כביכול מנוטרל, אז... הוא לא מנוטרל, הוא פשוט בפרופורציה של האין שכל, הוא מאוזן עם ההפך שלו. כן, אז יש לך גם כן את ה... אין לך כבר כאילו, אתה יודע, עוד פעם, אתה לא צריך לשאול את כל שאלות, אתה שאלת את כל שאלות. לא, עכשיו אני אסביר למה כן יש שאלות, חכה, לשם אנחנו מתקדמים. עכשיו, ברגע שבן אדם חקר וחקר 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 והגיע לשאלה של כל השאלות, עכשיו פעם, זה לא שאלה ספציפית, השאלה של כל השאלות, הכוונה היא שאתה מסוגל על כל דבר בעולם להוכיח את שני ההפכים. זה בעצם הרעיון של שאלת כל השאלות. ככל שאתה חווה את זה, ככל שאתה חווה את זה יותר פעמים, אז בעצם השאלה מתהפכת לך לתשובה, ואז בעצם למה הגענו? ואז בעצם הגענו למצב שבו גם יש לך שאלה על כל דבר בעולם, וגם אין לך שאלה על שום דבר בעולם. כי אם אתה רק חווה אין שאלה, קודם כל מצד אחד נעלם לך כל השאלות, כי אין שום שאלה, זה אחד אין שום שאלה. אבל מצד שני, התשובה לכל השאלות, התשובה שבן אדם אומר, אין לי שום שאלה כי אין לי שכל,
האין שכל נובע מכך שיש לך אין סוף שאלות. אם אתה מסוגל לקחת דבר ולשאול עליו שאלות ולהוכיח את שני ההפכים, רק אז אין לך שאלה. אומרת, רק אז אתה באמת חווה את האין שאלה. רק כאשר יש לך שאלה על כל דבר, רק, מה זה נקרא שאלה על כל דבר? רק אם אתה מסוגל לקחת כל טיעון ולשאול עליו שאלה ולפרוח אותו. זאת אומרת, אם נגיד יש שאלה, יש עכשיו תשובה, בן אדם צריך להגיע למצב שכל תשובה הוא יכול להפוך אותה. כל תשובה, לא משנה מה תהיה תשובה, הוא יכול להוכיח את ההפך שלה. להוכיח את ההפך, לא רק להטיל ספק. בן אדם צריך להגיע למצב לא רק שהוא יוכל להטיל ספק האם התשובה נכונה או לא, אלא גם להיות מסוגל להוכיח שההפך נכון. כל דבר, לא רק לשאול האם ההפך נכון, אלא להגיע לרמת שכל כזאת שכל דבר הוא יכול גם להוכיח שההפך נכון. עכשיו, שזה בעצם אומר שהוא נמצא, הוא בעצם משתמש ב-100% מהיכולת שלו לשאול שאלות. עכשיו, כשבן אדם שואל אין סוף שאלות, אז במילה הוא לא חווה שום שאלה. כי אם תשאל אין סוף שאלות, אם בן אדם שואל אין סוף שאלות, אז במילה הוא רואה שהכל אחד, ואז במילה אין שום שאלה. אבל בעיקרון זה בא בעסקת חבילה. זאת אומרת, אם אתה רק אין לך שאלות, אז אתה עוד לא חקרת מספיק. אדם צריך להגיע למצב שהוא גם יש לו אין סוף שאלות, וגם אין לו שום שאלה. זה הרעיון. ואחרי שהאדם מגיע למצב הזה, אז הוא חי חיים טובים. למה הוא חי חיים טובים? כי אז יש לו עדיין שאלות, אבל הוא יודע מראש את התשובה. זאת אומרת, שבן אדם יש לו שאלה, נגיד, על עצמו, יש לי בחירה, אין לי בחירה, יש תכלית, אין תכלית. בן אדם שמתעמק בשאלות האלה, השאלות האלה מאוד מלחיצות לפעמים. הוא נחרד, אומר, רגע, מה קורה איתי? ואם ככה, ואם ככה, ומה יהיה? ויש חיים, אין חיים, יש טוב ורע, אין טוב ורע, יש לו כל מיני שאלות. זה מאוד מלחיץ, השאלות האלה. אבל מי שהגיע לקצה של השאלות, וראה שהכל אחד, עכשיו הוא יכול לשאול מה שבא לו, כמה שבא לו, כי הוא כבר מראש יודע שהכל אחד. זה הרעיון. האם מובן?